כיף לנו. אתם רוצים לראות את המלכה שלי? זה לא שאלה. משרתים, בואו. אנחנו פה. לכו ותגידו לוושתי שאני רוצה אותה פה. בואו איתנו. המלך רוצה אותך. לא, אני לא רוצה ללכת. היא לא רוצה להגיע לכאן. מה? היא לא רוצה להגיע לכאן? היא כבר לא מלכה. ביי ושתי. אני לא רוצה להיות כאן בכלל. ביי. אני צריך למצוא מלכה חדשה. אני כל כך שמחה להיות בבית של הדוד שלי מרדכי. שלום, ראית את אסתר? המלך צריך אותה. כן, היא פה, אני עכשיו הולך להביא אותה. מרדכי, למה אתה מדבר בשקט? הם כאן, הם באו לקחת אותך. למה? כי הם מחפשים מלכה חדשה. אבל אני לא רוצה להיות מלכה. היי, למה היא לא באה? כבר 2000 שעות. זה רק היה 10 דקות. אסתר, את לא יכולה לחשוף את עצמך. אני לא רוצה ללכת מהצד שלך. המלך לא יחיה אחרי שהוא שותה את הרעל. לא אכפת לנו, אנחנו רוצים שהוא ימות. אתה צודק, המלך לא טוב. אסתר ובגתן ותירס רוצים להרוג את המלך? אני צריכה לספר את המלך. בגתן ותירס רוצה להרעיל אותה. אתם רוצים להרעיל אותי? תלו אותם. ביום הזה מרדכי היהודי הציל את חייו. המן, אני רוצה שאתה תהיה השר הכי חשוב בממלכה. כולם ישתחוו להמן עכשיו. כולם משתחווה לי עכשיו. לא, אני לא משתחווה לך. למה אתה לא משתחווה? גרוז, בוא, אני צריך אותך לעזור לי עכשיו. כן, המן, אני בא. עשיתי הגרלה. תגיד לכולם שבי"ג באדר אשמיד את כל היהודים. שימו כולם, המן רוצה להרוג את כל היהודים בי"ג באדר. מה יהיה? המן רוצה להרוג את היהודים. לך למרדכי ותאמר לו שלא יבחר ברחוב. מרדכי, מה קרה? המן רוצה להרוג את כל היהודים. תגיד לאסתר שהיא צריכה לדבר עם המלך אחשוורוש שהמן לא יהרוג את היהודים. אסתר, מרדכי רוצה להגיד לך שהמן רוצה להרוג את כל היהודים. אני לא יכולה ללכת למלך בלי שהוא קורא לי. מה נעשה? אסתר אמרה שכל היהודים צריכים לצום ולהתפלל ל3 ימים. כולם צריכים לצום ולהתפלל ל3 ימים. בסדר, אסתר, אנחנו נצום כמו שאמרת.
אני עכשיו אלך לאחשוורוש. OMG, אני שומע את אסתר. בגלל שהיא באה, אני אקח את המקל שלי. וואו, יש לי מזל שהוא לא הרג אותי. אחשוורוש, בבקשה תבוא למשתה שלי ותביא את המן. בסדר, אני תבוא למשתה ואני גם מביא את המן. השם, בבקשה, עזור לי להצליח ולהציל את היהודים. מה השעה עכשיו? רק 1 בלילה? תן לי הספר הזיכרון. מרדכי הציל אותי. המן, בוא לכאן. מה קרה, אחשוורוש? מה אני צריך לעשות? מה צריך לעשות אם מישהו הציל את המלך? צריך לתת לו בגדים מכובדים ולהרכיב אותו על סוס. בסדר, אז בבקשה תלביש את מרדכי בבגדים מלכות, וקח מרדכי על הסוס שלך. אני חושבת אתה מדבר עליי, לא מרדכי, אני לא רוצה לעשות את זה. אם אתה לא עושה את זה, זה לא יהיה טוב לך. מרדכי, בוא לפה עכשיו. כן מלך אחשוורוש, מה אני צריך לעשות? אתה תהיה ללבוש בבגדים מלכות, ותרכב על סוס בעיר, כי אתה הצלת אותי. תודה. זה מאוד נחמד מצדך. אתה הכי גרוע מרדכי. אחשוורוש המלך אמר לי לקח את מרדכי על סוס עם בגדים של מלך לרחוב העיר. בעלי המן, אם זה קרה, היהודים יביסו אותך. אסתר המלכתי, מה את רוצה לבקש ממני? מלך אחשוורוש, אתה יכול להציל את חיי עם ישראל. המן הרשע רוצה להרוג את עם ישראל, ואני מעם ישראל. מה זה? מה נעשה? אולי להרוג את המן? אני צריך לחשוב על זה. מה אתה עושה? פליז. מה קורה לך? אני חושב, מה הוא מנסה לעשות? מה קורה לו? אתה עכשיו גם רוצה לקחת את האישה שלי? הנה העץ שהמן רצה לתלות את מרדכי עליו. תתלו את המן על העץ הזה עכשיו. שלום אסתר ומרדכי, הנה הבית של המן ועכשיו הבית שלכם. מרדכי, אני ממנה אותך להיות שר גדול בממלכה. אני כתב חוק חדש להילחם חזרה באויבים. עכשיו בני ישראל עושים משלוח מנות לכל האביונים. חג פורים, חג גדול לילדים, מסכות ולשנים, שירים וריקודים. תודה מרדכי על החג חדש. הסוף.